פשוט לא. שיר? כן, סתם, צ'אט. טוב. שיר. דרך ארוכה ואני כאוף. אוקיי. סבבה, בסדר. לא בסדר? לא, את צריכה רק להשתחרר קצת. כאילו, תשירי, תנסי לשיר מבפנים, לשיר מכאן. מה, לשיר מהציצי? לא, לשיר מכאן, מכאן. מהציצי? לא, מהלב, מבפנים. הדרך ארוכה ואני כאוף בנדודה. אוקיי, פזמון. שיר הרוח על המים ולא הרבה גוונים, מי אני היום ומה אני בצלילים המתנגנים בשיר. למה תסתכלת עליי ככה? מה, זייבתי?